אין, זר פרחים הזה הוא פשוט פיצוץ. אין, כל מה שאתה מזמין מאי-ביי זה פשוט הדילים הכי טובים. והיה באמת דיל מעולה, כאילו, חתן עשיר פלוס זר פרחים וגוי. ועוד גוי של שבת. לא סתם גוי. שאלה, מי אמר שזה הגבר של חייך? מה הסיכוי שיש בו את כל המעלות? בטוח יבגוד בך, ככה זה גברים, אבל לפחות הוא עשיר. עדיף עשיר בוגד מעני בוגד. לא ככה? הוא מסדר אחוות חשבון, שרתת, מטוס פרטי וג'יגולו פרטי. כן, חי שווה. אחד עם שרירים, שזוף כזה, שיקה לך את כל הבריחה עם גוף ריבועים, לא שעיר, פתמות מעוצבות, אורסות. אולי היה דיל כזה שפספסתי, חתן פלוס זר פלוס ג'יגולו חתיך. תמיד פזיזה מדי עם ההחלטות שלי. אוף. הנה, יש פה דיל כזה. רק ג'יגולו וזר פרחים, בלי חתן. מי צריך את החתן? דוגרי? הכי מיותר.